שלום לכם מכלכליסט TV. כ5,600,000 בעלי זכות בחירה יוכלו לממש מחר את זכותם להצביע בבחירות לכנסת ה-19. ומה עושים אחרי ההצבעה? ככל הנראה בילויים ושופינג. מסעדני תל אביב כבר מתכוננים. כן, זה יום מאוד מאוד חזק, וגם אנשים מרגישים טוב, אתה יודע, הולכים להצביע ועושים כאילו, משתתפים בכל התהליך הדמוקרטי, ואז מפתחים איזשהו רעה ובאים אלינו. בימים כאלה של בחירות יש המון עבודה, יש הרבה אנשים שמגיעים למסעדה, זה יום בדרך כלל שמח ועמוס מאוד. מבחינת התפריט או מנות מיוחדות, אנחנו לא עושים משהו מיוחד. בחדר אוכל אבל יש בחירות של האיש שירות המוצלח ביותר. כל אחד יוכל להצביע עבור המרצה המודף עליו ביום הבחירות. יבואני הרכב ומכשירי החשמל, רשתות הפארם ורשתות הקמעונאות מציעים מבצעים והנחות רבים ליום הבחירות, בתקווה ליהנות מחגיגת הדמוקרטיה. גם חלק ממשרדי הבחירות בענף הנדל"ן ממשיכים לעבוד, בציפייה להתעניינות רוכשי דירות פוטנציאליים. אנחנו מאמינים שאנשים יגיעו וינצלו את היום, את יום החופש הזה, הבלתי צפוי, כדי לבוא ולבדוק ולנצל את הזמן מי שאין לו תוכניות אחרות. אנחנו לא חשים באיזשהו שינוי לקראת יום הבחירות, אבל בכל זאת המשרדים שלנו פתוחים כולם, ואנחנו מאמינים שתהיה תנועה, אנשים ינצלו את היום הזה כדי לבוא. התחבורה הציבורית, כולל רכבת ישראל, צפויה לעבוד מחר כרגיל, בין השאר כדי לאפשר למצביעים לממש את זכותם להצביע בקלפיות מרוחקות. כל אדם שהקלפי בה הוא רשום, מרוחקת למעלה מ-20 קילומטרים מהמקום בו הוא נמצא, רשאי להסעה חינם בתחבורה הציבורית, תמורת ספח אותו ניתן לקבל בסניפי הדואר ובתחנות המרכזיות. לעומת זאת, הבורסה בתל אביב וכל העסקים במגזר הפיננסי לא יפעלו מחר. אז אל תשכחו לממש את זכות ההצבעה, ביום רביעי חוזרים לשגרה עם מגעים קואליציוניים חדשים. להתראות מכלכליסט TV.